כמה דברים על תיקו, אז בדף שלנו יש תיקו, זה לא התיקו הראשון, במסכת ברוכס כבר היה לנו שלוש פעמים, בכלל בכל השש יש 329 פעמים תיקו, זה הראשון במסכת שבס, לא האחרון, יהיה לנו עוד 21 כאלו. אז מה זה תיקו? אז הפירוש של תיקו זה תעמוד, תעמוד זאת אומרת שאין, הכרע לתשובה. יש בהקדמה בה לסעיף כהן על התורה, הוא אומר שזה מלשון תיק. כמו שיש דבר שנמצא בתוך תיק, שלא יודעים מה שיש שם. הראשי תאוס המפורסם מופיע בתוססיום במסכת תדויס. תיש את הארץ כושי סובייס. חיים בירסקר אומר שכל כמה דפים הגמור הכניסה את זה כדי להחדיר בנו את הצפייה לגאולה. ואומר העם של שלמה בקאמה, שאחרי שהגמור אומר את תיקו, אין לנו שום רשות לפשוט את זה מסבורה. או ממשנה, או מכל דבר אחר. כי זה כחולק על דברי הגמורה, שאחי, הגמורה אומרת לנו שעד שליאון יובי יבוא, שום גאון במשך כל אלפי שנים, שום דבר, חז"ל בדקו את כל האפשרויות, ואין לנו שום אפשרות לתרץ את זה. באמת יש איזה כסף מישנה, שהוא אומר, שהוא תמה על הרייבד שם, איך הוא פשט מסבורה, דבר שנעשר בתיקו. מספרים שאחד פעם בא לגוהן, עם ספר... על כל הטייקו, שהוא פשט את הכל ואמר לגויין שטייקו זה אומר שזה למעלה מעשה חלק האנושי לפשוט את השאלה הזאת.